כמה בחורים היום בימינו, רבותיי, מאמללים בנות בגלל האינטרס האישי שלהם? כמה? כמה? הוא לא רואה אותה. אתה תתחתן איתה? נראה לך, זה בחורה לחתונה זה? אז למה אתה מסתובב איתה? וואלה, בשביל הכיף. תגיד לי, מה זה נראה לך? מה זה? סוס? זה חמור? זה אופניים? מה זה בשביל הכיף? אתם יודעים כמה בחורים משלים בחורות? הם חיות באשליה, הוא נותן לה את הרגשה שהיא והיא והיא והיא, ויום אחד פתאום מקבל לבעיטה שהיא לא חלמה מזה. אתם יודעים לאיזה דיכאון הם נכנסות? יש לכם מושג? או הפוך, בנות שולחות עם גברים ונותנות להם את האשליה של כאילו, וואו, אתה עולמי, ובלעדיך מתה, מתה, מתה. חבל שלא מתת מזמן, הוא אומר אחר כך. חבל שלא מתת לפני שפגשתי אותך. לא יאומן כי סופר פתאום קבל ביתה, רבותיי, אנשים נכנסים לבלאק-אוט, יש כאלה שהם גברים, מצליחים עוד לסעוד, יש כאלה שמאבדים את זה. הם מאבדים, נכנסים לחלות נפש. מה זה הקטע הזה? להשתמש בשני כקלף מיקוח? לקחת חיים של בן אדם ולהמלל אותו? איך זה יכול להיות דבר כזה? זה לא יאומן כי סופר, כמה אנשים מסוגלות להסתבש בבעל שלהם כקלף מיקוח? גירושים מכוערים. בואנה, גברת, גם אם את מתגרשת, זה בעל שלך, יומה, בולה, זה אבא של הילדים שלך. את חיית איתו, יש לך הכרת הטוב אליו, איך אפשר להיות כפויה טובה לירוק בצלחת? הוא קנה לך, הוא נתן לך, לא מבין, אני מבין שהיה ביניכם משהו, לא הסתדרו. שבו על שולחן כמו בני אדם, למה כמו חיות? למה? למה כמו חיות? למה? למה מלחמת משפחות, מערבבים את כולם ועורכי דין וכסף? אתם יודעים כמה כסף הם זורקים לפח על עורכי דין? אני אומר לכם עוד פעם, אם אנשים היו משקיעים את אותו עוצמה, שמשקיעים, משקיעים איך להחריב את העולם, אתם יודעים כמה כסף מושקע היום בעולם בפצצות? יש לכם מושג? אתם יודעים כמה כסף משקיעים איך להחריב את העולם? אם את הכמויות של הכסף הזה שמשקיעים בפצצות, היו משקיעים בלבנות את העולם? אתם לא יודעים איזה עולם יפה עלינו. רבותיי, אתם יודעים כמה כסף אנשים מוכנים להשקיע בגירושין? הרבה יותר מאשר להשקיע בבניין הבית שלהם. אולי, אני אקרא את אמא שלה. אני אומר לך, אני אשאר בלי נעליים, אבל אני אקרא אותה. בלי נעליים, אני אקרא אותה. והי, וואלה, אני אומר לך, אני לא יודעת מה, לא יהיה לי מה לאכול, אבל אני אקרא אותו. מתי, עורכי דין? ברוך השם, עורכי דין מבסוטים. אין אם זה מישהו מתגרש פה באזור, קצת יאושים, אין משהו טוב. עורך דין ראשי תיבות עוד. יש עוד? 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 זה לא, אין סובע. בורע את הנשמה של האנשים. בושה וכליבה, שבו ליד שולחן, כמו בני אדם נורמליים, תגיעו להחלטות, לא מסתדרים, אוקיי, את לחיי, אני לחיי. מה קרה? בואי, אל תשכחי את היום של החתונה שלכם. אל תשכח את היום של החתונה שלכם. הייתם בעל ואישה. הילדים שלכם לא צריכים לסבול מהקריאה הזאת.